האם זה אפשרי ללכת 250,000 צעדים בשבועיים? מאז שאני זוכר את עצמי, אני כל הזמן יושב מול המחשב, והרגשתי שהגיע הזמן פשוט לשים נעליים, לצאת לבחוץ ולהתחיל ללכת. ובתור אחד שהממוצע שלו זה 6,000 צעדים ביום, כמה זה כבר יהיה קשה לעשות 250,000 בשבועיים? יש גשם, כולי עצוב עם הציון. ככה כל התוכנית הזאת משתבשת. יום ראשון לאתגר, אין לי ממש תוכנית, פשוט יצאתי מהבית והתחלתי ללכת, ואני מקווה מאוד שהכל ילך חלק. ואני יודע שזה לא נראה, אבל אני לא בכושר, אז לכן הבאתי את שפר, שהוא כן בכושר, והוא גם הולך לנסות את האתגר הזה, ואנחנו הולכים להשוות את התוצאות שלנו. ולכבוד היום הראשון של האתגר, אני ושפר הלכנו למדוד את עצמנו, כדי שבסוף האתגר נוכל לראות האם משהו השתנה. אנחנו מתחילים ברגל הרחבה, וכמה זה? 46, אוקיי, בוא נבדוק אם זה גם ברגל שמאל, אולי אני לא סימטרי. אוקיי, סבבה. אז כדי שהכל יהיה מדויק, מדדתי כל חלק ברגל שלי, ואפילו בדקתי כמה אני שוקל. 65.1. ואחרי שמדדנו הכל בגוף שלי, עכשיו הגיע הזמן לבדוד אותי. מדדנו גם את שפר, אבל נהיינו רעבים. בואו נלך לאכול. אז יצאנו לכיוון הקניון, שדרך אגב זה חצי שעה, ובדרך המצאנו לנו קליק מיוחד. ככה, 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 אוקיי, סבבה. אפשר לעשות פה מתח לקה? בוא. 1, 2, 3, 9, 10. עכשיו אני צומא פתאום. ומהר מאוד מצאנו ברזייה. ברזייה. חתם החולם שהכל נהיה בדברו. איזה טעם של פיפי. אמנם שתינו, אבל אני עדיין הייתי גמור מעייפות. בוא נעצור דקה. הלכנו 10 דקות, אחי. אבל אז הבנתי משהו שיכל להרוס לנו את כל היום. מה לא עשיתי מתיחות לפני וזה די טומטם, ממש כואב לי עכשיו הרגל. אנחנו כמה על 5,000 ומשהו צעדים, שזה טוב כי עדיין בוקר, אבל יש לנו מלא דברים לעשות היום חוץ מללכת. ואם זה לא מספיק, כמה דקות אחר כך קרה הדבר היחיד שלא יכולנו לשלוט בו. קיבלנו התראה לטלפון שעומדים להיות טילים. יצאנו ממקלט ועכשיו יש עוד התראה, אז אנחנו צריכים שוב פעם לחזור אחורה, ואז ללכת שוב את כל ההליכה הזאת. מה שנמצא מקלט אחר. אנחנו צריכים לרוץ. כן, אנחנו די צריכים לרוץ, צריך עוד שנייה. אפשר לעבור, תודה רבה. ברחנו מהטילים הכי מהר שאפשר, במטרה להגיע למקלט של האישה הזאת. ובסוף הצלחנו. ואחרי שיצאנו מהממ"ד הבנו שאנחנו לא יכולים להתעכב יותר ואנחנו חייבים להמשיך אל הקניון. היינו כל כך רעבים שכל המסע הזה לקח לנו שעה שלמה. לחיים. הזמנו את האוכל ובזמן שחיכינו לו אני ושפר דפקנו את הכיף המושלם. ושנייה אחר כך האוכל היה מוכן. אוכל. ואכלנו כאילו לא אכלנו שבוע. אבל עכשיו הגיע הזמן לעשות קצת סדר. אם כל אחד מאיתנו ירצה להצליח את האתגר, אנחנו נצטרך לעשות בכל יום בסביבות ה-17,800 צעדים, שזה יותר מפי 3.5 מהממוצע היומי שלי. ואם נרצה לקחת בימי שישי ושבת מנוחה, נצטרך לעשות בכל יום 22,000 צעדים. בדיוק יצאנו מהקניון, ועכשיו אנחנו צריכים לחזור את כל החצי שעה הזאת ברגל. אז לא משכנו את הזמן וסיימנו את המסע הזה עם 11,000 צעדים, אז המשכנו ללכת עוד טיפה בלילה, ואחרי המון זמן סוף סוף הגענו 20,000 צעדים. זה רק אחד מתוך 14, נתראה מחר. אולי זה נראה שקל לנו עכשיו, אבל המשך האתגר הביא אותנו לקצה גבול היכולת. יש גשם, כולי עצוב עם הציון. ככה כל התוכנית הזאת משתבשת. הרגע התעוררתי, זה היום השני לאתגר. אתמול הלכנו 20,000 צעדים, שזה הרבה. ובזמן ששפר הלך להליכה שלו, אני עדיין ישנתי. אבל כמה שעות אחר כך קמתי ישר למתיחות ויצאתי להליכה. בוקר אור, יום שני לאתגר. אני ממש הרגע קמתי, שמתי נעליים וישר יצאתי מהבית. קיבלתי הודעה משפר שהוא כבר על 4,000 צעדים, שזה לא טוב, אני צריך להגיע אליו. אני מנסה עכשיו לעשות הליכה כדי להגיע בערך ל6,000 צעדים. בערב אני אצא לעוד הליכה. אז המשכתי ללכת ואז גם הלכתי לאימון, שגם שם עשיתי הליכות בהליכון. סיימנו ממש עכשיו את האימון, כמו שאתם יכולים לראות כבר חושך. אני כרגע נמצא על 12,000 צעדים, נשאר לי עוד 8,000 והשעה כבר 7:30 בערב. אני מקווה מאוד שאני אספיק. אז חזרנו את כל הדרך מהחדר כושר, אבל הרגשתי שמשהו היה חסר לי, ולא הבנתי מה עד שהגעתי הביתה. איבדתי את האוזניות שלי, היה לי מושג איפה הם, האפליקציה מראה שהם היו באיזשהו מיקום לפני 4 שעות. אני רק מקווה שתהיה הודעה שהאיירפוד זז ממקום למקום, בשביל שהאפליקציה של האיתור תזהה את זה. אני כל כך בניתי על האיירפוד שאני אשמע שירים כל האתגר, ואם אני לא אמצא את האיירפוד אז כנראה שהאתגר ייגמר ממש עכשיו. ואני עדיין לא מאמין איך, אבל אחרי חצי שעה קיבלתי
קיבלתי הודעה שהאיירפודס מתחיל לזוז. אז אני רצתי כאילו אין מחר עד למיקום של האיירפודס. באפליקציה ממש עכשיו זה הייתה תנועה של זה, אני רץ לחפש את זה. לא אמור להיות פה. עכשיו שיש פה אנשים, בבקשה שיש פה אנשים. כן, יש פה אנשים. אמנם ממש בניתי על האנשים האלה, אבל האיירפודס לא היה אצלם. אני לא מוצא את זה בשום מקום, פשוט מחפש כמו משוגע. מצד אחד אני שמח שאני עושה את כל הריצות האלה, זה מוסיף לי צעדים, אבל מצד שלי אני חייב את האיירפודס הזה. תכננתי שיעזור לי בכל האתגר הזה, אבל כרגע כל התוכנית הזאת משתבשת. האיירפודס זז ממקום למקום, וכבר הגעתי ל-22,000 צעדים, ואז מצאתי אותו. בוקר אור יום 3 לאתגר, השעה עכשיו 11 בבוקר ואני כבר ב-2,000 צעדים. הלך לי כבר פחות או יותר 1.5 קילומטר, למה היום קמתי באמת מוקדם. אז הנה אני פה הולך בנחת באיזה נוף יפה, אין לי מושג איך הגעתי לפה. אני הולך כזה פה, ופתאום אני קולט שממש כאן יש כניסה ושביל הגבעות האלה. מה, אני אכנס? זה קצת עלול. וואו, אני מתהדר פה. אוקיי, אנחנו בפנים. שביל התחיל ממש שם בהתחלה, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל זה ממש רחוק. ואנחנו ממש עוד שנייה נכנסים באמת להרים פה. אני הולך כבר משהו כמו שעה. וואו, איזה יפה. וואי, כמה זבובים יש פה. כל שניה עושים אותי, דקה. אני דקה ארוץ מפה כדי שהם יפסיקו להציק לי. וואי, כמה זבובים. יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. יש פה 14 זבובים על היום. חלק מהמטרות שאני גם רוצה לאתגר הזה זה לעשות טיול זריחה עם שפר, אבל קודם צריך שהרגליים שלי יתרפו. טוב, תקשיבו, השעה עכשיו 7 בערב, ואתם בטח חושבים כבר שאני על איזה 20,000 צעדים, אבל לא, אני אפילו לא עקפתי את ה-10,000. אני לא יודע מה לעשות, כי כל כך קר בחוץ. אז אני אעדכן אתכם. ובסוף יצאתי עם חברים ממרחק של שעה הליכה, מה שהוסיף לי מלא צעדים. השעה עכשיו 11:55 בלילה, יש לי 5 דקות לסיים את הצעדים של היום, ואני על 11,000 צעדים. זה ממש לא טוב. אנחנו צריכים להגיע ל-17 לפחות, אם לא ל-25,000. זה ממש גרוע. או שאני אצא עכשיו לריצה ענקית ויעשה איזה 5,000 צעדים, או שאני פשוט ילך לישון עכשיו, ומחר אני אצטרך ללכת כמעט כל היום ולעשות איזה 30,000 צעדים. ובזמן ששפר מתלבט, אני הגעתי למטרות שלי. אני על 17,000 צעדים, שזה די מטורף. אני לא כזה האמנתי שאני אגיע לזה. אני הגעתי למטרה כביכול היומית, שהיא 17,000 צעדים ביום, אבל שוב אני עושה 20,000, כי אני מאוד רוצה לקחת את יום שישי ושבת כימי מנוחה, ולילה טוב. אבל יום 4 התחיל די בבאסה. כמו שאתם יכולים לראות, עוד מדרגות. מה שמבאס במדרגות, שזה הרבה פחות צעדים, ופי 2 יותר מאמץ. הרגליים שלי אומנם פחות כואבות מאתמול, אבל הן עדיין כואבות, והן נראה לי יותר יידרדרו מעכשיו. בוקר אור, יום 5 לאתגר. רגע קמתי והרגליים שלי ממש כואבות. ולמרות שזה היום שהכי כואב לי בו, אני היום מנסה לדחוף אותי כמה שיותר לקצה ולעשות כמה שיותר צעדים, כדי באמת להרוויח את המנוחה הזאת, ולא סתם לא ללכת יומיים כשלא הגעתי בכלל למטרות שלי. ואחרי שלקחתי מנוחה ביום 6 ו7, הגעתי לחצי של האתגר, אבל לא לחצי של הצעדים. יום 8, השעה 11 בבוקר, ואני כבר ב-4,000 צעדים. הרגליים שלי מרגישות כמו חדשות, למרות שאני מרגיש לאט טיפה כאב ככל שאני הולך. אני מקווה שזה לא יהיה משהו כזה נורא. אני בדרך לחדר כושר, ואין לי מושג איך הגעתי לפה. מה זאת הדרך הזאת? יש לי רעיון. במקום לעבור את כל הקוצים האלה, אני יכול פשוט לטפס על זה. בוא נעשה שנייה, נשים את המגבת. לא, וואי, שיט, הרגל שלי נתקעה פה. אוקיי. עכשיו נלך מפה. אוקיי, ואז פה יש מלא קוצים. וואי, איך אני אעשה את זה בלי ליפול? שנייה, אני אזרוק לשם את המגבת, אני אשאיר את זה שם לכמה שניות, ואז אני אבוא מפה, תפוס פה, וככה אני מדלג מעל כל הקוצים האלה. עכשיו אני צריך להיזהר שלא ליפול לפה, כי פה יש בור עמוק, ופה זה החלק הלא עמוק. שנייה. אוקיי, עשיתי את זה. נמשיך ללכת. הגעתי לסוף. אבל כשראיתי שאנחנו ביום 8 ועוד אין לי מספיק צעדים, החלטתי לעשות ריצה. טוב, פשוט עכשיו עלה לי רעיון לעשות ריצה, לא עשיתי ריצה כל האתגר הזה. צד אחד יכול ממש לגמור לי את הרגליים, אבל אין מה לעשות, אני רוצה להרוויח כמה שיותר צעדים. הסתיימה הריצה, רצתי 1.5 קילומטר, עכשיו אני אנסה לעשות הליכה מהירה, וכמה שיותר רחוק שאני אוכל להספיק כמה שיותר צעדים בכמה שיותר מהר. יש לי עוד 10 דקות, הרגליים שלי כבר ממש כואבות, אני מקווה מאוד שאני אצליח ללכת עוד איזה 1.5 קילומטר, וככה להוסיף לי עוד לפחות 1,500 צעדים. ורגע לפני 12 בלילה, הגעתי למטרה היומית של 22,000 צעדים. בוקר אור, שעה 9:45, אני כרגע נמצא במצב לא הכי טוב באתגר, בגלל זה אני עומד לפגוש מישהו שכבר לא פגשתי המון זמן. שלום.
לא ראיתי את הבחור הזה יותר מדי זמן. הרבה מאוד, בערך 3 ימים לא ראינו, יומיים. ואנחנו לא במצב הכי טוב כרגע. זאת אומרת שאם היום ומחר לא נשיג את הפור לשישי ושבת של ללכת כל יום 30,000 צעדים, הפקנו. לגמרי. ואחרי שאני ושפר הגענו להבנה שאנחנו צריכים להעלות קצב, יצאנו לריצה. ושאשכרה הגענו ביום אחד ל-28,000 צעדים, חגגנו את זה במצפה. אני לא אשקר, כשחשבתי על לעשות את הסרטון הזה, אמרתי, יהיה לי את המוטיבציה כל הזמן לעשות 20,000 צעדים כל יום מחדש. ולא חשבתי שכל יום מחדש אני אצטרך לקום בבוקר בתחושת בסה, שאין לי כוח להתחיל את היום וללכת, וכבר קשה כל פעם לאסוף את המוטיבציה הזאת מחדש וללכת. אם הייתי יודע שכל הדברים האלה ככה מההתחלה, בחיים לא הייתי עושה את האתגר הזה. ויש אנשים שקוראים לזה מוטיבציה, אבל אני קורא לזה סיבה. הסיבה כל יום מחדש לקום, גם אם לפעמים יש גשם. וואו, אני כולי עצוב עם הציוד, אני לא מאמין. ופשוט ללכת. אני עוד לא יודע מה הסיבה הזאת, אבל אני חייב למצוא אותה. כי אם לא, אני כנראה לא אסיים את האתגר הזה. אולי אני אלך יותר עם שפר, וככה יהיה לנו יותר כיף ללכת ביחד. אנחנו די רחוקים אחד מהשני, אז קשה לקבוע ללכת ביחד. שפר איכשהו מצליח, הוא כבר על איזה 200,000 צעדים או משהו כזה. אז אני ושפר החלטנו שלפני סוף האתגר אנחנו צריכים לדבר. ודיברנו במשך שעות. כן, אנחנו כרגע במצב נוראי. אין שום סיכוי שלא נגיע ל250,000 צעדים, זה הרבה אני יודע, אבל אנחנו חייבים לעשות את זה. אתה מוכן? לא, אבל אין לנו ברירה. לפני 16 שנה נולד ילד, והילד הזה לקח את הצעד הראשון שלו אי פעם. אבל מה שהוא לא ידע זה שהצעד הזה היה רק צעד אחד קטן מתוך כל הצעדים שלו. אחי, הוא אשכרה עלה לבמה, מה אני רואה? אם חבר שלי הוא יצליח לנצח בהורדת ידיים את היוטיובר החזק בישראל, אני קניתי כל טרנד אפשרי על הפלנטה, אבל הסיפור הזה הוא לא על הילד, אלא על שני חברים שביחד הגיעו למספר אסטרונומי של 500,000 צעדים, והם לא הסתכלו על האם קר בחוץ, חם בחוץ, וגם כשקשה הם עזרו אחד לשני. על 20 צעדים, וחבר'ה, זאת הפעם היחידה בכל הסרטון הזה שאני מבקש מכם. ממש שם אני אמור לגמור את הצעדים. 250,000 צעדים! כן! יס, אחי! תירשמו לערוץ. תשמע, אני אגיד לך את האמת, לא נראה לי הייתי מצליח את האתגר הזה עם מישהו אחר.